לאף רשות פלסטינית. ראש הממשלה בנימין נתניהו, הסרטון הזה מיועד לך. אנחנו חיילי המילואים לא מתכוונים למסור את המפתחות לאף רשות פלסטינית, לא מתכוונים להעביר את המפתחות של עזה לאף ישות חמאס, פתח או כל ישות ערבית אחרת. חיילי המילואים מאחוריך ואנחנו רוצים לנצח. יש לנו הזדמנות של פעם בחיים. יש לך 100,000 לוחמי מילואים שמוכנים למסור נפש בשביל עם ישראל, מוכנים למות. איבדנו הכל, איבדנו את החיי משפחה שלנו, איבדנו את הפרנסה שלנו, ואין לנו לאן ללכת. אנחנו נשאר פה עד הסוף, עד הניצחון. יואב גלנט, אתה לא יכול לנצח מלחמה. תתפטר, אתה לא יכול לנצח את המלחמה. אתה לא יכול לפקד עלינו. והנה אני מודיע לך, אדון יואב גלנט, אם אנחנו לא נלך עד הניצחון, 100,000 חיילי מילואים יישארו על הגדר, לא נזוז מהגדר. אנחנו נשאר פה על הגדר, אנחנו נקרא לתושבי מדינת ישראל להגיע לעזה ותחת הבטחה שלנו, ואנחנו נקשיב למנהיג אחד, וזה לא שר הביטחון וזה לא הרמטכ"ל, זה לראש הממשלה. תחשבו טוב טוב למי אתם מתכוונים לתת את המפתחות אחרי זה. אנחנו רוצים ניצחון. האחים שלנו לא נרצחו סתם, לא נאנסו סתם ולא נשחטו במיטות שלהם סתם. אנחנו שקפצנו ב7 לאוקטובר ועד רגעים אלה נמצאים במילואים בלי לישון עם המשפחות שלנו, רוצים ניצחון, רוצים הכרעה, רוצים לפרק את מי שנשאר פה, את כל מי שחגג ששחטו אותנו, את כל הילדים הקטנים שדרכו על ראשים של האחים שלנו, החיילים שהם דרכו על אדמת עזה. את כל אלה אנחנו רוצים להרוג. אף אחד לא יישאר חי. מי שפגע בעם ישראל, מי שפגע באחים שלנו, היהודים, הדרוזים, הבדואים, אנחנו רוצים להשמיד אותו. ואתה, אדון גלנט, לא יכול לעשות את זה. אז הנה אני מודיע לך, או שתשנה את התקליט שלך, תחליף את התקליט ותבין שאנחנו רוצים לנצח, או שאנחנו נלך רק עם ראש הממשלה. רק מי שיחליט שאנחנו צריכים לנצח, אחריו אנחנו נלך. הנה אני אומר לך, אתם רציתם הפיכה צבאית, אנחנו חיילי המילואים שלא יכולים כבר לחזור הביתה, אנחנו נראה לכם מה זה הכרעה, אנחנו נראה לכם מה זה ניצחון, ואנחנו נראה לכם איך יהודים אמיתיים מנצחים.